סורס טוב, זה... אין לכם מושג כמה זה חשוב. כי אם אתם משתמשים בסורסים לא טובים, כל מה שאתם עושים, לרוב, זה לשים מייקאפ על דברים. אתם מכירים את זה שאתם פתאום מביאים איזה סאונד והוא סבבה, אבל הוא לא שם, ואתם מתחילים לשים EQ'ים ופילטרים ואפקטים וקומפרסורים ו-201 דברים, נכון? אם אני אכנס לפרויקטים שלכם, אני אראה צ'יינים כאילו על כל דבר די גדולים, נכון? זה קורה, כאילו, אני לא לבד בזה, או שלא. לא? כן? אוקיי, קורה. אז אני דווקא, אני לא רוצה להגיד שאני נגד, אבל אני יותר בעד להביא סורס טוב, שנשמע טוב, ולעבוד איתו. אני אראה לכם גם איך עושים את זה בשניות, כאילו, עם דברים שבאבלטון. לעבוד עם סורס נכון, זה יותר חשוב, יותר כאילו קל, מאשר לעבוד עם סורס לא טוב ולנסות לייפות אותו. להתחיל כאילו באמת, כמו שאמרתי, לשים עוד EQ, ותמיד יש איזו תפיסה כזאת של אומנים צעירים או של אומנים בכלל, גם אני רואה את זה גם אצל אנשים שעובדים 10 שנים, שהם מכניסים סאונד לפרויקט עכשיו, הדבר הראשון שהם עושים זה חותכים לו נמוכים. נכון? אתם עושים את זה לפעמים? למה? מה אתם חותכים? אתם לא יודעים אם הסאונד, אתם בכלל לא יודעים אם יש שם תדרים, אתם בכלל לא יודעים מה קורה שם, אתם חותכים, כאילו. ברור, זה עושה פייזינג, ואם אתם לא רוצים לעשות לזה פייזינג, אז יש דבר שנקרא ליניאר פייז EQ. והליניאר פייז EQ אני ממליץ אישית על ווייבס שקניתי. סתם לא, באמת קניתי ווייבס. צחוקים, אבל קניתי, כן. אז אני ממליץ, יש להם איזה לין EQ אחד שהוא מעולה פשוט, כאילו חיתוך שעושה בדיוק את העבודה, אבל באמת כמה שפחות. כאילו אם אתם עובדים עם אנלייזר, אז תראו איפה הסאונד, כאילו, תבינו, לפני שאתם חותכים, לפעמים, כאילו, כל הסאונדים הגדולים האלה, נגיד The Wasteland באמת, למי שמכיר, בכלל אין שם חיתוך, כאילו, כמעט אין שם חיתוכים של נמוכים, יש שם כאילו, ממש האדם 125, שזה בעצם איפה, אתה יודע, עד 125 עד 200 בערך, איפה שהבאס והקיק כאילו ממש מרביצים, שמה, עד לשם אני מנסה לחתוך, וגם רק אם אני שומע באוזן שלי, שזה בעייתי. עוד פעם, גם אם אין חדר מושלם, אתם עדיין תשמעו עם הסאב כאילו מהסנר, מעיב על הטרק. אבל לא לבוא ישר ולחתוך כאילו... אני רואה אנשים ואני נכנס לפרויקטים, אני רואה כאילו אחד כאילו, חיתוכים כאילו, רק אייקאט כאילו של 1000 הרץ על סנר, למה? כל החיים שלו נמצאים ב-200, 250 כאילו, אין סיבה לחתוך, כאילו, תחשבו, לא יודע, לפעמים אני עושה ג'ם סשנים עם חברים, או הולך ושומע ג'ם סשנים אצל אנשים, בוא נערכים, מחוברים כאילו, 1, 2, 3, לא יודע, 5 סינטים או 5 ויסטים, אף אחד לא חותך נמוכים, אף אחד לא חותך גבוהים, וזה נשמע טוב, וזה נשמע הרמוני, וזה נשמע חי, וזה נשמע בריא.